האיכות או היכולת או הכישרון במיטבה. מדובר בכישרון מולד או בתכונה נרכשת. הסיפור שאנחנו בונים הוא הסיפור שלנו. סיפור שבו מצוינות הופכת להיות דרך חיים. מה התרגום? כוח הלהט? לא. כוח התשוקה? לא. אהבה. אהבה, אהבה, אהבה. מאוד מאוד גאים להיות חלק מאירוע כזה. ממצה ומתאים לברנרד. הוא מניח אבן פינה למקצוע רפואת השיניים וההיבטים שצריך להסתכל על המקצוע הזה. הרצאות מעולות, אווירה טובה, חומר מצוין. כל אחד תמשיך להצליח, נהננו מאוד.